איתה ביום הזה. רותי, לא, הוא לא יוצא, וזו אני שקובעת. לא, הוא פונה אליי. הוא צריך להשלים מאוגנדה. יש לו להשלים. מי זה הוא? ליאור. ליאור, היית פה בשיעורים. כן, הוא היה בשיעורים. הוא לא היה יום שישי. אוקיי. מה הכוונה ציונות המעשית? כן. רק רגע. כן, מתן. כלומר, ולמה קוראים לזה ציונות מעשית? יפה מאוד. ציונות המעשית זה אותה קבוצה שהאמינו בעצם בהפך שהאמין הרצל. הרצל האמין שרק עם צ'רטר, והם אמרו לא מחכים לצ'רטר, כי עובדה שאף אחד לא מציג את הצ'רטר, ואנחנו לא נחכה. יהודים שירצו יעלו טיפין לארץ, ודרכים לא דרכים, גם אם זה יהיה כגנבים בלילה. ובראש התנועה הזאת, הקבוצה הזאת, עמד אדם רופא יהודי מרוסיה שקרא לו פינסקר. אז אשכה וחבר. מה? קלי, שזה היה משהו אחר. זה כשלמדנו על המסעינים היו. הוא לא היה מחובי ציון. אוקיי, אז אנחנו כותבים. אנחנו כותבים. הציונות המעשית נקודותיים. שנייה. אז די, אשכה. זה בהמשך, כי השאלה שואלת, בעצם מבקשת להציג את שלושת הזרמים. הצגנו את הציונות המדינית. ציונות המעשית. זרם שבראשה די, אני כבר הסברתי, די. אני לא אקריא כל עוד אתם מדברים, אני לא צריכה להתאמן. למה הייתי יודע? אמרתי, תכתוב ישר את שכתבנו בפעם הקודמת. נכון, ביום שישי תוריד את החולצה, תכבדו קצת את עצמכם קודם כל, ואז אחרים גם יכבדו אתכם. זרם שבראשו עמד פינסקר בקבוצה לא קורא. תקראי, נו. המורה, אני כבר חוש מעל הראש. אני לא קורא, נכון, אני לא יכולה לקורא. אולי אני קוראת. והסריקה, זה לא בעיה שלי. מה זה בעיה שלה? לא רצועה. תגידי, את ממש תמצא חוצפה. חודש שלם מקלט לא פה. אל תסתכלי אליי, את הבנת? לא, אני כן יכולה לצלוק אליי. את יכולה לצאת מפה. חוצפנים גם. בגיל שאתם עוד צריך להיות כל מילה להגיד לכם ולכתוב לכם. 5 פעמים אני מסבירה. אני לא אקריא אם אתם מדברים. קחו שניכם תצאו החוצה. תצאו החוצה שניכם. שניכם תצאו החוצה. לא הבנתי למה יוצאים כן, הוצאתי אותה, כי חוצפנית. יש גבול, סליחה, יש הבדל. לא להבין את החומר, אתה במזור סבל. אני מציבי לי של גרים, את מדברת שאני מדברת. מי דיברת איתה? אז יש לך איזה בעיה שאת לא שמה לב על מה שאת עושה.
המעשית, זרם שבראשו עמד פינסקר בקבוצת חובבי ציון, נקודה. הם התנגדו להרצל, אני מחליפה הפוך שלי. עוד פעם אתם מדברים יחד איתי, תעזוב את זה, אתה אמור לכתוב, לא להרוס את הכיתה, שב יפה. זה ממש לא מעניין אותי מה כואב לכם. הגיע הזמן, באיזה גיל אתם? מתנהגים כמו ילדים בכיתה א'. אמרתי, תכבדו את עצמכם, אתם לא מבינים איך אתם נראים מהמקום הזה. למה אתם מתעקשים להראות את עצמכם כאילו אתם לא מסוגלים לחשוב לבד? הם התנגדו להרצל כי הם האמינו בחזרת היהודים